מרנן רבנן ורבותיי, אנחנו מתכוננים לחג הפורים. ביום חמישי יש לנו צום תענית אסתר. הצום הזה אנחנו צריכים להמשיך אותו לכתחילה לקריאת המגילה. זאת אומרת, אנחנו לא אוכלים לפני קריאת המגילה ולא שותים, וסיום הצום זה בשעה 5:50, 5:50. אז תסדרו לכם את תפילת ערבית באופן כזה שאתם תוכלו להתחיל את הקריאת מגילה כמה שיותר מוקדם כדי לא להלאות את הציבור. השנה חג הפורים חל ביום שישי כאן בכפר סבא ובכל הארץ. וחג הפורים הזה השנה אנחנו נצטרך להשתדל ביתר שאת לעשות את הדברים בזריזות. אז כמו שכתבו הפוסקים, שלהשתדל לסיים את הסעודה של פורים עד חצות היום. חצות היום השנה זה בשעה 11:54. הזכרתי בשיעור של חדרה, לסיים לפני חצות היום. לפני 11:54, להשתדל. לא אמרתי שמי שיעשה אחרי זה הוא עבר איזושהי עבירה, ואפילו אני ציינתי שהרבי היה לפעמים מסיים את מתחיל את הסעודה אחרי שעה עשירית. הזכרתי את זה אתמול בשיעור של כפר סבא. היה מתפלל 3:15 כמו בכל יום, כולל ימי שישי. תמיד היינו יודעים שכשרוצים לתפוס את הרבי בתפילה לבד, אז באים ביום שישי לתפילת מנחה. למה? מכיוון שכולם, אתה לא היית אף פעם, היית במבצועי. אבל אני זוכר שתמיד שהיינו רוצים ככה תפילה לבד עם הרבי, זה היה יום שישי, תבוא, תסתדר, יום שישי תראה, לא שחסר מניין, אבל יש ציבור קטנטן. האנשים עסוקים לקראת שבת וזה, אז הכל כזה ביתי, יותר ביתי. לא, לא, זה היה למטה. כבר היו פותחים, זה היה סדר ככה, שסוגרים את 770 להכנות לזה, סוגרים אותו אחרי תפילת שחרית, מנקים אותו לקראת שבת קודש, ואז היו יוצאים, נפתח 770 לקראת תפילת מנחה, חלק למטה, וכל, אם כבר אנחנו מדברים, אז כל פעם היה הסדר של ההתוועדות, ההתוועדות צריכה להיות בישיבה, כאילו זה התקנה של החסידים, שהתוועדות היא בישיבה. אז כולם עומדים אבל. אבל הרבי לא רוצה להתוועד לאנשים עומדים, אז היו עושים שמולו היו שתי שולחנות, ושם היה אנשים יושבים. מאחוריו היו עוד זקנים, אבל היו שתי שולחנות, שבעצם ההתוועדות היה לשתי השולחנות הללו. בשתי השולחנות הללו לא היו מקומות קבועים. אחד הדברים הכי מהותיים בערכים המיוחדים של 770, מקום שלי, מקום תפוס, חזקה וכיוצא בזה. במקומות הללו לא היה חזקה, וזה היה מכוון. מי שהיה רוצה לתפוס מקום להתוועדות, גם להיות קרוב, גם לשמוע, וגם כמו שאומרים שההתוועדות היא אליו, היה תופס מקום בשולחנות הללו. אבל כדי לתפוס את המקום בשולחנות האלה, אתה צריך, מיד שפותחים את 770 ביום שישי, אתה צריך לרוץ למקום, לתפוס, לשבת עליו, ולא לזוז ממנו עד ההתוועדות מחר בשעה 13:30. ואם אתה צריך שירותים או משהו כזה, אני מדבר איתכם בתור בן אדם מנוסה, כן? ואם אתה צריך שירותים או משהו כזה, אתה מבקש ממישהו שישמור לך את המקום, ואז אתה יכול ככה, אתה נשאר שם, שם אתה אוכל או לא אוכל סעודת שבת, שם אתה מתפלל ערבית, שם אתה יושב כל הלילה בליל שבת, ואז מחר בשעה 10 מתחילה התפילה, 10:30 מתחילה תפילת שחרית, ואחרי תפילת שחרית מתחילים לסדר את ההתוועדות, ואתה צריך להיות תקוע, וגם אז לא ברור שישאר לך מקום בגודל כזה, אולי ישאר לך מקום בגודל כזה, אבל אתה תישאר שם, באיזושהי צורה תישאר שם. טוב, שתדעו, אני מכין אתכם. אז הסדר,
הסדר זה שביום שישי, תשל"ד, יודעים את זה שהרבי הלך לאכול סעודת פורים רק אחרי תפילת מנחה. אם היא הייתה בשלוש ורבע, אז תחשבו שבשלוש ורבע, שלוש וחצי, 3:35, רק סיימו את התפילה, ואז הוא נסע הביתה, זה לקח עוד כמה רגעים, הלך לחדרו, ומשם יצא אל המכונית, ומשם נסע הביתה. הדרך לא הייתה ארוכה, כמו שאתם יודעים, אבל זה הכל התניידות שלוקחת זמן, ורק אז הוא אכל סעודה. ולמה בכל זאת, אנשים שאלו אותי, הספיקו מאתמול להיום לשאול, אז למה אתה בכל זאת אומר, תעשו סעודת פורים בחצות? ואם אתם לא יכולים עד חצות לסיים, אז עד השעה העשירית, שהשעה העשירית השנה זה 2:45. אז למה אתה אומר את זה ככה? הרי אתה אומר שהרבי התחיל אפילו אחרי השעה העשירית. אני אגיד לכם, מה הנימוק שאומרים לך לא לאכול ביום שישי? הרי יש פה לא רק הלכה, יש פה גם נימוק להלכה. מה הסיבה שעומדת מאחורי זה? כדי שתיכנס רעב לסעודת שבת. מי שידע את הסדר של הרבי, סעודת שבת אצלו התחילה מאוד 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 מאוחר. כשאני אומר מאוחר, אני מתכוון מאוחר, זאת אומרת, זה יכול להיות קרוב ל-12, 1 בלילה, סעודת שבת. ועד אז הוא היה לומד, עד אז הוא היה, לפעמים אומר שניים מיקרו, אומר זה, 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 זה היה הסדר שלו. אז אני לא חושב שאנחנו, קודם כל, גם הכמות של הסעודה וכל הדברים האלה, זה היה עניין אישי שלו. אז לכן קשה מאוד ללמוד מאיתנו שאנחנו גומרים את התפילה, או שמגיע הלילה, אנחנו הולכים לאכול סעודת שבת, אז אנחנו צריכים להיות רעבים. אז לכן אני חוזר ואומר, הסעודה צריכה להסתיים, כמו שכתוב בהלכה, בחצות היום, מתחילה, בשעת הדחק, שעה עשירית, ולא מסתכלים על השעון, אם זה חצות, לפני חצות, אחרי חצות, בסדר, אבל אל תתחיל אותה, כמו שאומרים, בשעה עשירית, ותסיים אותה ב-4 אחרי צהריים, שסביר להניח שיהיה לך קשה לאכול סעודת שבת, גם אם בדיעבד עשית את זה, אבל מתחילה אל תעשה את זה. מגילת לילה, מגילת יום. קוראים את המגילה, קוראים אותה כאיגרת. מה זה כאיגרת? איגרת לא קוראים עם הפסקות. איגרת קוראים ברצף. אולי זו אחת הסיבות שאנחנו לא מכים בכל אמן. אחת הסיבות, יש כמה סיבות, אבל אחת הסיבות, לא, כי צריך לקרוא ברצף, לא לקרוא בהפסקות יתרות. כותב המגן אברהם, קוראים אותה כאיגרת ולא עושים הפסקה בכדי נשימה, יותר מכדי נשימה. אז אתה צריך לקחת נשימה ואתה ממשיך הלאה. נשימה ואתה ממשיך הלאה. בין פרק לפרק עושים איזושהי הפסקה כדי שיראו שכאן מסתיים עניין. אבל מעבר לזה, משתדלים לא לעשות הפסקות כלל ועיקר. נדבר קצת על הלכות משלוח מנות, מה שלא הספקתי לדבר בחדרה, אז אנחנו נשלים כעת. וההשלמה של תענית אסתר ודברים שדיברתי שם, אז אי אפשר לשמוע שם. מה? גם לא שלחו לי את זה, וגם לא הספקתי לראות, כי... אז זהו, לא, אבל השיעור כבר עלה. השיעור כבר עלה, ואפשר לראות אותו ביוטיוב, כן? כן. טוב, אז מי שמקבל משלוח מנות, מקבלים מכל מיני אנשים, מכל מיני מגזרים, מכל מיני הכשרים, וישנם דברים שאנחנו כן אוכלים, ישנם דברים שאנחנו לא אוכלים, ישנם דברים שאנחנו יכולים לסמוך על אנשים שנתנו לנו, וישנם דברים שאנחנו לא יכולים לסמוך, מיני מאפי קשרים, מיני מאפי פחות קשרים. השאלה המפורסמת היא, זה האם אני יכול להעביר הלאה את המשלוח מנות שאני קיבלתי, ואני לא אוכל אותו מאיזה סיבה, אבל אני רוצה להעביר אותו למישהו אחר. או שזה שאני רוצה להעביר אותו למישהו אחר, אז אני כאילו מכשיל את המישהו האחר הזה. אז קודם כל צריך לקחת בחשבון שכל דבר שהוא כתוב עליו איזשהו הכשר, וזה מההכשרים, אפילו הכשר שהוא ברמה הכי בסיסית, כמו הכשר רבנות, לא משנה, זה כשר. על פי הגדרים ההלכתיים, זה כשר. אז נכון שאנחנו משתדלים לקנות הכשרים מודרים יותר, אבל זה לא הפירוש הוא שאתה לא יכול להעביר את הדבר הזה הלאה לאדם אחר, וזה כלל ראשון שאנחנו צריכים לדעת. דבר שני, מאכל שהוא לא כשר לחלוטין, אין עליו הכשר, מאכל שהוא תעשייתי ואין עליו הכשר, סביר להניח שהוא לא קשה. אתה לא יכול להעביר אותו הלאה לאנשים אחרים, משום שזה צריך להיות שאתה לא מכשיל אותם. אין חבר מוציא מתחת ידו דבר שאינו מתוקן. הוא לא ממשיך הלאה את המשלוח מנות למישהו שיכול להיות שהוא מטעה אותו.
דבר נוסף, זה אם יש הכשר שאתה לא אוכל והוא אוכל, אז מכיוון שהוא את ההכשר הזה יכול להשיג גם כן, אז זה לא סוף העולם שאתה תיתן לו את זה. זאת אומרת, זה בסדר, לבעל תשחית יש על החפץ הזה, אז אתה יכול לתת לו. תמיד השאלה ששואלים, בפרט שהתקבע בעם ישראל שנותנים משלוחי מנות, בנושא של ממתקים. זה נעשה סדר כזה שנותנים ממתקים. אז שואלים, מכיוון שהרבה מהממתקים פה בארץ ישראל, הם שייכים לאבקת חלב נוכרי. אז ברוך השם שאנחנו זכינו להיות תלמידים של רבותינו נשיאינו, והם לימדו אותנו שחלב נוכרי מטמטם את המוח ואת הלב, וצריך מאוד מאוד להיזהר איתו. אבל תדעו שרבותינו נשיאנו דיברו בצורה מפורשת על חלב נוכרי, והם לא דיברו על אבקת חלב נוכרי. אבקת חלב נוכרי היא קצת יותר קלה, נכון? אנחנו נזהרים ממנה עד הקצה האחרון, אבל בשביל הידע חשוב שנדע שאבקת חלב נוכרי בתעשייה שלה היא הפכה להיות באמצע הדרך אחת כזאת שלא ראויה למאכל, כלב אפילו, ורק אחר כך מחזירים אותה להיות מאכל אדם. ובזה יש מחלוקת פוסקים גדולה, האם דבר שכבר לא נמצא, לא ראוי למאכל כלב, הוא יצא מגדר מאכל כבר, אז הוא איבד את כל התכונות השליליות שיש בו, ומה שמחזירים אותו אחר כך להיות ראוי למאכל, זה כבר פנים חדשות באו לכאן, נעשתה כאן איזושהי בחינה חדשה, וזה מחלוקת פוסקים. זאת אומרת, גם הפוסקים האלה שנזהרים בחלב נוכרי, ישנם רבים מהם, אפילו רבים מאוד, שמתירים את האבקת חלב נוכרי. לכן, לא ברור לי שאם מישהו יחליט שהוא נותן לחברו שאוכל ממתקים כאלה של אבקת חלב נוכרי, שכאילו הוא עושה כאן איזשהו חטא, מכיוון שלא על זה דיברו במפורש רבותינו נשיאינו, ויש הרבה הרבה צדדים של דעות שמקילים, ואני חוזר שוב שלא תהיה טעות, אנחנו נזהרים גם באבקת חלב נוכרי עד הקצה האחרון. אבל זה לא מה שדיברו במפורש רבותינו נשיאנו, לא על זה היה החומרה העיקרית, וכיוון שיש הרבה מאוד דעות שמתירות את זה, יש לה מקל על מי לסמוך להעביר את זה הלאה. נמיני מאפה, חשוב מאוד לדעת, אנחנו משתדלים, במיוחד בקיץ, אבל כל השנה, לנפות את הקמח שאנחנו עושים ממנו מיני מאפה. אבל זה לא הפירוש שדבר שלא נופה, אז הוא הפך להיות אסור. דבר שלא נופה, אנחנו לא משתמשים, אנחנו מעוניינים לנפות כל דבר לכתחילה, אבל זה לא הפירוש שהדבר הזה הפך להיות בגדר אסור. בהלכה כתוב שבדיעבד שלא נופה הדבר, האוכל הוא כשר. אז לכן אם אתם יודעים שהמרכיבים שמהם עשו את העוגה או את העוגיה וכיוצא בזה או את החלה, הם מרכיבים כשרים, רק שהקמח לא נופה, א', זה לא סיבה שזה יהיה אסור באכילה, ב', בטח שזה לא יהיה אסור בלהעביר את זה למישהו אחר. בבקשה. כשאתה אומר, דיברת על ניפוי. לפעמים בן כתוב על ההכשר, והכתוב מנופה. אני לא מסתבך על זה. שאני מנפה ואני רואה שיש משהו. קודם כל אני רוצה לומר לחברים היקרים, שכל קמח, כל קמח מאז ומתמיד היה מנופה. הבעיה היא זה שקמח הוא מוצר רגיש מאוד והוא מטליע מהר מאוד. הוא מטליע על בסיס של 3 ימים, הוא מטליע. מעבר לזה, מוריי ורבותיי, המקום שבו תוכנים את הקמח ומנפים אותו, הוא מקום ששומרים על היגיינה, אבל בכל אופן יש שם התפתחויות של נחילים של כל מיני כל מיני, שהם בלילה, כשהמכונה מפסיקה לעבוד, אז הם יוצאים מהמקום שלהם, והם יכולים להגיע, כן, הם יכולים להגיע גם לקמח, ולכן יש להיזהר מזה. דבר נוסף, תדעו משהו מאוד חשוב, אתם, ברוך השם, כולכם, יש לכם נפות בבית. נפה ביתית היא נפה של בערך 65 מש. 60 מש. 55 מש, על מה מדובר? מדובר פה על כמה חורים קטנים יש לך בסנטימטר. זה נפת משי שהיא מאוד עדינה. כל הנפות שעושים אותן בתעשייתי, שאתם מדברים איתי אפילו על קונדטוריות וכיוצא בזה, כל הנפות הללו הן נפות שיש בהן 40 מש, 45 מש מלכתחילה. לכן, אם בא אליי בן אדם סתם ואומר לי, הרב, מה יותר טוב? לאכול מיני מאפה של הבית, או יש לך עוגה שעשתה אשתך בבית.
ויש לך עכשיו עוגה שהיא באה מבחוץ. אוזן אמן ביתית ואוזן אמן תעשייתית. מה יותר טוב? ושניהם קשרים בהכשר המהודר שאתה נוהג לאכול אותו. דעו לכם שמה שעשית בבית יותר מהודר. כי שם גם הניפוי היה יותר מהודר, ואילו בתעשייתי, תרצה או לא תרצה, הניפוי יהיה יותר, כמו שאומרים, מהיר. גם הבדצים זה... כן, כן, אני מדבר איתכם על בדצים. על בדצים אני מדבר איתכם. הקדם הבדצים... לא, משום שזה לא יעבור, הם צריכים לנפות כמויות, אז הם אין להם ברירה, הם... כן, הם מעבירים את זה, אבל אצלך זה יותר מהודר, כאילו, בבית. לענייננו, בדיעבד, דבר שהוא מנופה, לא מנופה, אי אפשר לאסור אותו, כן? אם המוצרים הם כשרים. כמח כתוב עליה, לא צריך. אז טוב שהזכרתי. יש, אז כל, אמר, הזכרתי כל כמח מוזכר, כל כמח, זאת אומרת, הוא מנופה, אבל מכיוון שהוא לא סגור הרמטית, אז יש יכול להיות חשש של התפתחות תולעים בו. בשנים האחרונות ישנם חבילות וקום, שמוכרים כמח שהוא גם מנופה וגם לא צריך לנפות אותו. חשוב להבהיר, זה נכון, באמת לא צריך להבהיר, אתה יודע, דין לא צריך לנקות אותו, וזה מצווה גדולה וזה דבר גדול לאנשים שנמצאים. רק אני מציין שבמדריך הכשרות של הבד"ץ, העדה החרדית, הם כותבים כדרכם של חרדים, כן? וכדאי לנפות. אבל זה לא שזה מן הדין. ואז מה הרב אומר, לנפות או לא? לא, אני אומר שמי שיכול, וזה בא לו, כמו שאומרים, בקל, והוא לא לחוץ עם הזמן, זה לא זמן קצר לפני החג או לפני השבת, אז כדאי שינפה אם יש לו את האפשרות. אבל שידע מראש, זה מדובר בעידור, זה לא שזה מעיקר הדין, ואז... לא להתווכח, זה חס וחלילה, כן. שומר על זה. זהו, במקרר לא מתפתחים... לא, אחרי הניפוי. אחרי הניפוי שמים במקרר. וזה באמת דבר גדול, זה עוזר. האם אפשר לצאת ידי חובת אחת המנות של משלוח מנות במי סודה או במי עדן? כידוע, כתוב בפסוק, ומשלוח מנות איש לרעהו, זה צריך להיות מנות, זה שתי מנות לכל אדם, זאת אומרת לכל משלוח. השאלה היא, האם משקה גם מצטרף? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, בתוך משקה גופה, האם משקה תפל? כמו מי סודה או מים, גם כן מצטרף. אז מסכת מגילה בדף זין מסופר על משלוח מנות ששלחו משקה יין. אז מזה אנחנו לומדים שמשקה מצטרף, אבל יין זה משקה חשוב. שם רש"י כותב משלוח מנות, כותב רש"י בלשונו שם בגמרא, מיני מעדנים, אז מזה אנחנו לומדים שהנוזל שאתה נותן, השתייה שאתה נותן צריכה להיות מעדן, לכאורה צריך להיות מים, ולכאורה מים פשוטים זה לא נחשב מיני מעדנים, אבל זה מה שכתוב, מה שנקרא רש"י בגמרא, הוא פרשן, הוא לא פוסק, זה כלל מפורסם בכללי פסיקה, תרומת הדשן, שהוא כבר פוסק, בסימן קי"א, כשהוא מדבר על... האם אפשר לתת משקה? אז הוא אומר, אפשר לתת, יוצאים ידי חובה במשקים. הוא לא אומר איזה משקה. עכשיו, יש לנו כלל שמסתימת לשון פוסקים אתה לומד משהו. אם תרומת הדשן כותב לי שבמשקים יוצאים ידי חובה, אז במשקים יוצאים ידי חובה, כולל גם משקה שהוא לאו דווקא מתוק. רש"י ציין שזה מתוק, אבל זה לאו דווקא מתוק. זה מה שאנחנו לומדים מתרומת הדשן. כששאלו את הרב אלישיב, למשל, האם במי סודה, הנה, כזה כמו שיש כאן, האם אפשר לצאת ידי חובה של משלוח מנות? אז הוא אומר, נראה לי שלא יוצאים לא במי סודה ולא במי עדן, זו הייתה הדעה שלו, אלא במה? כן, קוקה קולה, מיצים למיניהם, דברים שהם מתוקים. אבל אני רוצה לציין שלא... כן, לא כן היא דעתו של הרבי. בליקוטי שיחות בהוספות לחלק ב' לפורים, מדבר הרבי על זה שצריכים להסביר לאנשים שקל מאוד לקיים את מצוות משלוח מנות, ואני מצטט את לשונו. למה זה קל מאוד? שכן בפרוסת תוגה ומי סודה מתקיימת מצוות משלוח מנות. שכן בפרוסת עוגה ומי סודה, מה שנקרא שם בחוץ לארץ סלצר. כאילו, זה יבש, זה לא, אין לזה טעם,
יוצאים ידי חובה. בפשטות למד הרבי מתרומת הדשן, בפשטות מכאן המקור, שאתה לא צריך שזה יהיה דווקא מתוק, גם אם זה לא מתוק אתה יוצא ידי חובה. סיכום הדברים, אפשר לצרף במשלוח מנות לעניות דעתי גם מאכל וגם משקה. המשקה יכול להיות משקה שנחשב בעיני האנשים. היום בקבוק קטן של מי עדן גם כן נחשב בעיני האנשים. משלמים עליו כסף, תבין ותקילין. אותו דבר מי סודה. מתנות לאביונים. אישה נשואה, האם היא יוצאת ידי חובה במתנות לאביונים, במה שבעלה נותן עליה, או עדיף שהיא תיתן בעצמה? המגן אברהם בסימן תפריש צדיק A, בסעיף קטן י' כותב, שלא נזהרים שהאישה תיתן בעצמה. זאת אומרת, הבעלה נותן והיא יוצאת ידי חובה. אבל המשנה ברורה שם בסעיף קטן חף A, וגם בקיצור שולחן ערוך, בסימן קוף מבית סעיף קטן דל, סעיף ד', כתבו שיש להחמיר שהאישה תיתן בעצמה. זאת אומרת, היא יכולה למנות את בעלה שייתן בשבילה, אבל יש גם עניין, כמו שאומרים, מצווה בו יותר מבשלוחו, שהיא גם תיתן בעצמה. ילדים, בת, למשל, בן או בת, אחרי בר מצווה, הם חייבים כבר לתת מתנות לאביונים מעצמם. צריכים, אם האבא רוצה לעזור להם ולסייע בידם, תת, בבקשה, אבל המצווה היא כבר שייכת אליהם, והם לא יוצאים מדי חובה במה שהאבא נותן בבית הכנסת, זה הם צריכים לתת בעצמם. אז איך אומרים, אם הוא נותן להם דמי כיס, טוב, אם לא, אז הם יכולים להשיג לעצמם, אתה יודע, לעבוד משהו או משהו כזה. כן, ילדים, כן, ילדים. אחרי בר מצווה אין ילדים, זה התורה מחייבת. מאיפה כסף? מאיפה כסף? אני אומר, זה בשבילו. שיאסוף, יאסוף, לא, שיאסוף את הספרים בבית המדרש, יקבל משהו על זה, והיא יכולה לתת מתנות לאביונים. אישה נשואה צריכה, אני מיד אדבר על המחיר. אישה נשואה צריכה לקחת בחשבון שאם היא נותנת מתנות לאביונים, שלא יהיה מתנות כאלה שגורמות אחר כך למריבות בבית. יש דברים כאלה, זה צריך להיות באופן כזה שיהיה באופן המתקבל ומקובל על כל הצדדים. מחירון, כן, אני אתייחס עוד מעט למחירון, כן. כמה משלוח מנות איש לרעהו? אחד. הרבי באופן אישי נהג שלושה כהן לוי ישראל, אבל זה לא דבר שהוא מבחינת ההלכה, הוא עשה עידור, מבחינת ההלכה, משלוח מנות איש לרעהו. מתנות לאביונים. לאביונים זה שניים, ולרעהו אחד, אתה יוצא ידי חובה. נתתי מתנות לאביונים קודם חג הפורים והמעות עדיין בידיהם. היום נתתי לו והמעות בידיהם, האם יצאתי ידי חובה? אומר הביאור הלכה בסימן תפריש צדיק ד', יצאת ידי חובה כי הכסף קיים, אבל זה לא מצב שלכתחילה משום שיש לנו חשש שמעניים ישתמשו בו לפני הפורים. אבל אם יתנתי עם העני שלא ישתמש בו קודם הפורים, אלא בפורים עצמו, אז אין עם זה בעיה בכלל. ואפילו אם העני ישתמש בו לפני פורים, אומר האש של אברהם מבוצ'אץ', זה נחשב כאילו הוא לבא ממני, ומה שהוא יקנה בפורים עצמו, יחשב כאילו מה שאני נתתי לו, ובאופן כזה אתה יוצא ידי חובה לבלי ספק. זה הדעה של האש של אברהם. יש פוסקים שזה לא מספיק, הם אומרים זה צריך להינתן בפורים עצמו. לכן, יש עניין שהגבאי צדקה שמקבל ממכם את המעות כדי לחלק, שיחלק את הכסף הזה דווקא בפורים ולא קודם, ולא קודם פורים. ו... אפשר לתת לו מעכשיו, והוא, מדברים איתו שהוא מחלק את זה בפורים, הוא אומר לך כן, אז הכל בסדר. גם בפייבוקסים וכל מיני דברים כאלה? כן. ילדים שהגיעו לחינוך. ילדים עכשיו, אתה דיברתי על בחורים, אז אתה יודע את ההבדל. אני מאמין שכשאתה היית בחור גם עשית משהו כדי לעשות כסף. עם קבלות, בלי קבלות, עם מס הכנסה, בלי מס הכנסה. אבל אני זה לא דוגמה. אבל אתה דוגמה. ילדים, ילדים, אני כבר עניתי. ילדים שהם באמת לא מסתכרים, אין להם משלהם. והאבא חייב בחינוך שלהם.
עליו לתת להם שיוכלו לקיים את המצווה, והשאלה היא כמה הוא צריך לתת. אז אני תמיד אומר את זה, ואני אומר את זה גם השנה, יש מחירון, מחירון למתנות לאביונים, ובבקשה ממכם, אל תזלזלו במחירון הזה. ואני אגיד לכם למה לא לזלזל, מיד אתם תבינו שזה לפעמים כן משמעותי, שאתה תדע את המחירון, שתדע את הכללים ההלכתיים. 20 אגורות, זה כל 10 אגורות, זה פרוטה כולל מע"מ, ויש לך פה מתנה לעני פרוטה. זה מינימום, אבל זה, אל תצחקו על זה. למה אל תצחקו? מכיוון שכשאתם הולכים ברחוב, אתם פוגשים איזה חייל, איזשהו זה, ואתם עם קופת צדקה, ואתם רוצים לזכות אותו במצוות מתנות לאביונים, אתם לא תגידו לו, עכשיו תיתן משלך, משום שהוא לא ייתן לך, אין לו עכשיו, הוא חייל. אז מה? אתה מוציא 20 אגורות, אומר לו, שים בקופה, זיכית אותו במצוות מתנות לאביונים, אז חשוב לדעת שזה הבסיס. והרבי התייחס לזה באחת השיחות שלו, בשנת תשכ"ג, שנייה, אני ממשיך. אני נוסע לשם. הרבי אומר, קל מאוד, קל יותר, איזה מצווה קלה יותר לקיום, אומר הרבי? משלוח מנות או מתנות לאביונים? אז הוא אומר מתנות לאביונים. נקל ביותר לקיים מצוות מתנות לאביונים. בכל שאר העניינים יש צורך בכמה תנאים כדי לקיימם. ועד שאפילו במשלוח מנות איש לרעהו, הרי נוסף לכך שצריך להיות שתי מנות, יש דעה בפוסקים שלא מספיק ליתן איזה מאכל או משקה, אלא צריך שיכול להיקרא בשם מנה הראויה לשמה, זאת אומרת שהוא יכול לאכול מזה סעודת פורים. מה שאין כן, במתנות לאביונים, די בפרוטה בלבד כדי לקיים את המצווה, שתי פרוטות לשני עניים. אז למה הרבי מדגיש את זה? משום שבמבצעים זה מאוד מאוד משמעותי, אתה צריך לדעת שאתה יכול לצאת ידי חובה גם בפרוטה. המחיר הבא זה שזה לא יהיה פרוטה שאי אפשר לקנות בה אפילו מסטיק, כשאנחנו היינו ילדים, היה אפשר לקנות במשהו זה זה, אבל זה לא, היום אתה לא יכול כלום, מה אתה יכול לקנות עם 10 אגורות? מה? שקית בסופר. שקית בסופר. אז מה אתה יכול לקנות? אז מדברים שהוא יוכל לקנות עם זה אוכל. אז כל שנה אני אומר, אתה צריך שיהיה לך כמות של אוכל שאפשר לעשות איתה איזושהי ארוחה. לא מדבר איתך על סעודת פורים, אלא על ארוחה. לחמניה פלוס אשל פלוס שקית שוקו. מה המחירון? בין 7 שקל ל-10 שקל. אז לשני עניים, 10 שקל לכל עני. זה כבר דרגה שנייה. דרגה שלישית, שיהיה לו שם גם כן חתיכת בשר, ומה טוב גם כן חתיכת דג לפני זה, ולחם, וכוס יין. כמה אתה יוצא עם זה? אז תלוי באיזה מקום, יש אותו מקום, זה תלוי. אבל זה משהו שיכול, לא יודע, במקום זול אתה יכול לגמור ב-35 שקל, ובמקום יקר יותר ב-50 שקל. אז יוצא משלוח מנות 100 שקל. ואז בא בן אדם ואומר לי, 100 שקל? זאת אומרת, 50 שקל לכל אני? יש לי 12 ילדים. אז זאת אומרת, 1,200 שקל רק על הילדים, משלוח, זה מתנות לאביונים בלי משלוח מנות עדיין. ועכשיו על האישה גם כן, ומה קורה כאן? אז אומרת ההלכה, וזה דבר שהוא חשוב, שלדין חינוך לילדים, לא צריך לתת בדין חינוך את ההידור מצווה. אומר את זה המשנה ברורה, בביור הלכה בסימן תפרש עין A, ולדידן אין האב חייב לחנך להידור מצווה. אתה צריך לחנך את הילדים שלך למצווה. הידור מצווה... אני לא אשכח את זה, שזה היה בשבילי תמוע, אבל אני זוכר, לפני 35 שנה בערך, אני שומע אבא אומר לבן שלו, אבא חבדניק, אומר לבן שלו, אני מחויב לקנות לך תפילין של רש"י. תפילין של רבינו תם, הידור מצווה, אתה תצטרך לשלם לי על זה מהכסף של הבר מצווה. אני זוכר שכששמעתי את זה לפני 35 שנה, זה היה נשמע לי מיוחד. זה לא היה כזה, אבל היום תראו לי אבא שאומר דבר כזה לילדים שלו. קונה להם גם שימוש הרבה וגם ברעבד וגם זה מה זה.
אה? עוד רגע, אני אגיע לעני. אז דיברנו על ילדים. אז למעשה, עם ילדים, אתה רוצה לתת להם 50 שקל, תבוא עליך ברכה, 50 לכל עני. אבל אתה יכול לצאת גם ב-10 שקל לכל עני, ואתה יכול גם לצאת ב-10 אגורות לכל עני, ובשביל ההרגשה טובה, גם 2-3 שקלים. זה ילדים, לא בחורים. בחורים, תגיד להם, חבר'ה, תשיגו לכם. הם ילכו ויקוששו להם מאות לפורים. מה זה נקרא אני למאות אביונים, למתנות לאביונים? באיזה גיל זה מתחיל ילדים? מ-13. ילדים שמחנכים אותם, הייתי אומר, מאז שהוא מסוגל לתת בקופה. ילד שלא מסוגל לתת בעצמו, עדיין אין לו לזה חינוך. כן, זה משהו כזה, כן. עכשיו, אנחנו מדברים כעת על מתנות לאביונים, מה זה גדר של אני. אני, כבר למדנו בשיעור על הצדקה, אני מדובר אדם שאין לו 200 זוז, אדם שאין לו 50 זוז שבהם מסתכר, אבל תדעו לכם שאביון זה אחד גרוע יותר. המצב של האביון אמור להיות מצב קשה יותר, אביון זה אחד כזה שאין לו מעות לסעודת פורים, אין לו את צרכיו ההכרחיים, זה אביון. להשיג אחד כזה, אני אגיד לך, יש אנשים שמהדרים במצוות, אז הם כאילו עושים אביון, יש רב לפורים, יש מוקיון לפורים, ויש אני לפורים, הם מסדרים לעצמם אני לפורים. מעניים אותו. כאילו הוא מקנה את כל הכסף שלו למישהו, מקנה את זה למישהו, ואז הוא אני הגון, ואפשר לתת לו כבר צדקות. אבל אנחנו נהגנו, וככה זה מנהג ישראל, שמי שלא גומר את החודש, בהוצאות מינימליות. יש כאלה שלא גומרים את החודש, מכיוון שהוא מחזיק מרצדס, ואשתו מחזיקה אאודי. אז הם לא גומרים את החודש, גם במשכורת של 100,000 שקל, תדעו, יש אנשים כאלה. אבל זה לא ראיה לשום דבר. אנחנו מדברים אנשים עם הוצאות מינימליות שלא גומרים את החודש, זה האנשים שיכולים לקבל מתנות לאביונים. זה שכל פעם נכנס לחריגה? זה שכל פעם נכנס לחריגה? כן, כמובן, כן. שההצעות שלו מרובות מההכנסות, והוא חי בצורה סבירה. אבל לא ממותרות. לא מותרות, כן. יש בן אדם שסיפר לי שרק מארוחות צהריים בחמישה ימים בשבוע שהוא עובד במקום איפה שהוא עובד, אז יוצא לו בכרטיס אשראי שהוא מגייץ, אני יודע איפה שהוא נכנס לאכול, למעלה מ-1,000 שקל, רק ארוחת הצהריים הזאת שהוא עובד חמישה ימים בשבוע. נו, אז יש לך בן אדם שההוצאות שלו הן מיוחדות. לא, אני מדבר על בן אדם נורמטיבי. היום כל מי שיש לו משפחה מרובת ילדים, אז זה קשה. נכון, אמת. כן, אז אפשרי לתת, כן. זה לא משהו שהוא... בבקשה. שמעתי שהרבי היה נותן לקופת בחורים. נכון, הרבי היה נותן לקופת בחורים, והיה ממון... היה ממונה על זה, כל פעם היה מוסיף יותר. והיה ממונה על זה, היה האח של הרב גרונר, היה לו אח, קראו אותו רב מוישה גרונר, והוא היה, לא, הוא היה אח צעיר, רבה כל החיים היה. והוא היה אחראי גם כן שומר אסף בכניסה ליחידויות, יציאות, היה לו כמה וכמה תפקידים, והוא היה אחראי לחלק את הכסף הזה, והיה עוד עניים. שהרבי היה נותן להם. אפשר להגיד על בחורים של אביונים? אביונים, כן, אני חושב. הרי הם לא עובדים. הם לא עובדים, וכן, אני חושב שזה אביון הגון. אביון תלמיד חכם. אביון תלמיד חכם. יש אנשים שירדו מנכסיהם, שזה גם כן אביון הגון. בקיצור, מוריי ורבותיי, אדם שנותן למשפחה, המשפחה שמה שנקרא נזקקת. אדם שנותן למשפחה נזקקת, יש שם איש, יש שם אישה, הוא שואל האם הוא יוצא ידי חובת של שני עניים, האיש והאישה. בגמרא, במסכת מגילה בדף זין, מסופר שרב זיירה אמר לרב יהודה נשיאה, כשהוא נתן לו מתת, הוא אמר, קיימת, נתן זה לו ולמשפחה, קיימת בנו מתנות לאביונים. זאת אומרת, מלשון הגמרא אתה מבין שראו שגם האיש וגם האישה הם שני אביונים,
וככה דייק שם בגמרא אמר שו, איש ואישה הם כמו שניים, ככה דייק החתם סופר, איש ואישה זה שניים, ונראה שדבריהם עיקר, כי אתה רואה שככה הגמרא התייחסה לזה, אף על פי שהיו מן הפוסקים שכתבו אחרת, אבל הם לא הביאו את הגמרא, מסתבר שזה העיקר. אדם שרוצה לקיים מצוות משלוח מנות, מתנות לאבלים, הוא צריך לקיים את זה במי שהוא בן, בן מינו. בן מינו זה הכוונה היא איש לאיש ואישה לאישה, ויש עוד מושג לבן מינו, שאם אתה מהפרוזים, מאלה שהם לא מוקפים, אז אתה לא נותן למוקפים, אתה נותן לאלה שאצלהם זה פורים היום. זה נכון גם בנוגע למשלוח מנות, וזה נכון גם במתנות לאביונים. אם החלטתי לתת מתנות לאביונים לעני מסוים, או לגבי צדקה מסוים, ובפורים אני לא מוצא אותו, האם אני יכול לתת את המעות לעני אחר? כתבו הפוסקים שאפשר לתת לעני אחר, משום שהכוונה שלך מלכתחילה הייתה שאתה העיקר שאתה תיתן. אז אם, ויש לך תאריך, יש לך שעה, יש לך יום שאתה צריך להספיק לתת. אז נכון שחשבת על הבן אדם הזה, אבל אם הבן אדם הזה לא לפניך, בוודאי שלא הייתה הכוונה שלך שאתה תפסיד את הנתינה של אותו היום, אם אתה לא רואה את האדם הזה לפניך. מי שנותן למשפחה ענייה משלוח מנות מהודר מאוד, האם הוא יוצא בזה ידי חובת מתנות לאביונים, נחלקו בזה הפוסקים, לכן ראוי שלא לצאת במשלוח מנות גם במתנות לאביונים, אלא לעשות זה בנפרד וזה בנפרד. גבאי צדקה שואל, אני גבאי צדקה, והרבה יהודים כשרים נתנו לי הרבה מאוד כסף למתנות לאביונים, ואני חושב שחבל על הכסף, כמה אני יכול לתת לאנשים בפורים בשביל סעודת פורים? אני רוצה לשמור את הכסף הזה, הוא גבאי מסחרי, הוא רוצה לסחור בכסף הצדקה, הוא רוצה לשמור את הכסף הזה למעות חיטין, או דברים כאלה, לדברים שהוא יצטרך עוד צדקות. אומרים, אתם מבינים לבד שההוצאות של פורים הן קטנות לעומת ההוצאות של פסח. אז הוא רוצה לשמור את זה להוצאות של פסח. אומרים לו, אסור לשנות מצדקה לצדקה. האנשים נתנו לפורים, תן להם לפורים. אפילו אם תיתן להם עגלים לצורך סעודת פורים, תן לסעודת פורים ואל תערבב בין סעודת פורים לסעודה אחרת. בנוגע לעד לא ידע, כל שנה זה דבר שמצריך כמו שאומרים מחשבה והשקעה וכיוצא בזה, אבל יותר מכל שנה זה השנה, משום שאם אתה צריך לאכול סעודת פורים מוקדם, אז אתה צריך להספיק את העד לא ידע מוקדם, ואתה צריך גם כל הדברים מוקדם. אבל לפני שאני ממשיך הלאה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, לזרוק לחלל שאלה, אבל תענו לי ככה בשלוף. אשכנזים וספרדים, מי מהם משתכר בפורים יותר? האשכנזים או הספרדים? אשכנזים. בשלוף. אשכנזים. אשכנזים. מעניין מאוד שגם בנושא הזה יש נהפוך הוא. בשולחן ערוך, בסימן תפרש צדיק A בסעיף ב', השאלה האם חייבים להשתכר בפורים. מרן השולחן ערוך שהספרדים הולכים לאורו, פוסק שחייבים להשתכר בפורים. הרמו כותב שלא חייבים, אלא מספיק שהאדם ישב, ישתה קצת יותר מרגילותו. כמה אתה רגיל? האנשים לא רגילים, אתה יודע, כל השנה מה שותים. אז הוא שותה קצת, והוא קצת הולך לישון. באו האשכנזים, החליטו בנושא הזה, אנחנו עם מרן. באו הספרדים, אמרו בנושא הזה, אנחנו עם הרמו, וזה הופך הפוך על הפוך. הרבי בהתוועדות שלו ישתדל שיהיה לפחות בן אדם אחד שמקיים עד דלא ידע כפשוטו, כנראה התקללות עם הספרדים, כנראה שזה היה העניין. אני אומר את זה בבדיחותה. מי שיודע משנים קדמוניות, שכשהוא שותה, אז כולם מרגישים שהוא שותה. יש אנשים, אתה יודע, אשכנזי, שותה הולך לישון בשקט, אבל יש אנשים שהם שותים, כל הזרה מרגישה שהוא זה. אז זה, כשאדם יודע את זה, הוא צריך לשקול האם ישנם מצוות שהוא מפספס כתוצאה מעד לא ידע. אם כתוצאה מעד לא ידע, הוא לא מברך ברכת המזון, או שהוא לא מברך ברכת המזון כמו שצריך, או כתוצאה מעד לא ידע, הוא לא מתפלל ערבית, או כיוצא בזה, כתבו הפוסקים, אל תקיים תעד לא ידע. לא יכול להיות שעד לא ידע יבוא על דרך החשבון.
כיוצא בזה, זה עד אלו ידע לנשים. אף פעם השאלה הזאת לא הייתה כל כך רלוונטית, אבל בדור שלנו יש נשים שרוצות לקיים את כל המצוות. הם גם מתוועדות ביות את כיסלב, הם גם אומרות תיקון ליל שבועות בשבועות, הם גם נשארות כל הלילה ערות. זה לא נשים נשואות עם ילדים, בדרך כלל זה רווקות. אז יש להם כזה חיות יתרה. אז הם רוצים גם לקיים את העד לא ידע, ולא רק בשינה של הרמו, הם רוצים לצאת ידי חובת המחבר גם כן. אז הם רוצים עד לא ידע כפשוטו. הגמרא במסכת כתובות מדברת דברים נוראיים, מה קורה כאשר אישה שותה. אני לא חושב שאני צריך להאריך ולספר לכם. תצאו לפאבים, עכשיו הם סגורים, אבל בגדול. אז אתם תוכלו לדעת מה קורה כאשר נשים שותות. יוצא דברים לא כל כך מוצלחים. הגמרא כבר מדברת על זה, והיא אומרת על זה שזה, איך אומרים, רק לקרוא את המילים, זה מילים שאני לא יכול אפילו לחזור, מה יוצא משם. אז לכן דנו כל הפוסקים האחרוני זמננו וזה, שנשים אין להם את המצווה הזאת של עד לא ידע. אז מישהו פעם שאל, אבל מה הבעיה? אם הם היו, תגיד, ביחד עם הגברים וזה, אז סכנה, או באותו חדר עם מחיצה, אז סכנה. אבל אם הם סגורים בחדר, רק הם לבד רוצים לקיים עד לא ידע. אמרתי לו, חכם עיניו בראשו. אף אחד לא יכול לסגור בן אדם בחדר. אם הוא רוצה אחר כך לצאת, מבחינה חוקית כל בן אדם יכול לצאת. אחרי שהבן אדם כבר לא נמצא פה מבחינה מחשבתית, אתה לא יכול לשלוט מה הוא יעשה אחר כך, ולכן צריך בזה להיזהר ולהיזהר מאוד. אדם שהוא שיקור, והוא לא יכול לדבר לפני המלך מחמת שהוא שיקור, האם הוא רשאי להתפלל 18 במצב הזה? האם הוא רשאי לברך ברכת המזון? האם הוא, אז קודם כל, אם הוא ברך, הוא לא יכול לדבר לפני המלך, הוא יצא ידי חובה. המשנה ברורה אומר שבפורים השתוי יכול להתפלל לכתחילה. אבל אדמור הזקן לא עשה חלוקה בין פורים לכל השנה, ובשולחן ערוך בסימן, אדמור הזקן בסימן צדיק דלת, צדיק תת, הוא כותב שמי שיכול לדבר לפני המלך, מי שלא יכול לדבר לפני המלך נחשב שטוי, ואסור לו להתפלל לכתחילה, ואם הוא יתפלל שיקור לגמרי, שלא יכול לדבר לפני המלך תפילתו, תועבה, ואם הוא יתפלל צריך לחזור ולהתפלל. הבעיה היא שהרבה פעמים הוא מתעורר רק כמו שאומרים, אין פה לחזור ולהתפלל, יש פה אולי השלמה של תפילה, ולכן באמת ראוי, כמו שאומרים, לסדר את העניינים האלה, אם אתם ממשיכים את הסעודת פורים לתוך הלילה, אז להתפלל ערבית קודם, כדי שלא יהיה מצבים כאלה שהאדם מפסיד. לגבי ברכת המזון, האדמור הזה כן כותב בסימן קוף פי, היי בסעיף ד', אסור להביא את עצמו למצב של שיקור קודם ברכת המזון, שהרי במזון זה היה מצוי, שבן אדם משתכר, הוא הרי באכילה ושתייה, היה מזה, ואם הוא הגיע לשיקרות על ברכת המזון, אדמור הזה כן, אומר האדמור הזה כן, יברך אותה, כי ברכת המזון זה דאורייתא, אז מחמירים בברכת המזון יותר. חזרה קצרה על מה שדיברנו לגבי פורים השנה ביום שישי, אז אם מי שרוצה כן להמשיך את הסעודה ופורס מפה ומקדש, אז רק מים הכללים העיקריים. צריך להיזהר שמאז שמגיע שקיעת החמה לא לשכוח להדליק נרות שבת. צריך להיזהר מאז שמגיע שקיעת החמה לא לאכול עד שעושים קידוש, אתה צריך להמתין. ואחרי שייכנס השבת, בדרך כלל אחרי שיצאו צאת הכוכבים, אז עושים את הקידוש, ובינתיים זה זמן של הפסקה, ואם רוצים, אפשר לעשות גם קידוש קודם, אבל לא לאכול לפני שעושים קידוש. בזמן הקידוש מכסים את כל המזונות והלחם שיש על השולחן. ערבית? צריכים להתפלל, כן, צריכים. אומרים ביידיש, אומרים את זה ניכטר, ניכטר זה כאילו שפוי יתר, אתה מדבר איתי עכשיו בשפיות יתר. אחר כך הוא עושה קידוש על היין. אם הוא שתה יין בסעודה, הוא לא מברך בורא פרי הגפן על היין של הקידוש, אלא הוא אומר את הברכת קידוש בלי בורא פרי הגפן, ועדיף למצוא מישהו שלא שתה יין כדי שיוכל לברך בורא פרי הגפן. זה אם הוא ממשיך את הסעודה. הוא לא מברך על הפת, לוקח את הלחמים ועושה לחם משנה,
ובוצע בלי לברך, כי הוא בתוך הסעודה, וזה כל הנושא הזה של פורס מפה ומקדש, זה בעל נפש אומר אדמו"ר זקן, לא יעשה ככה. על פי כתבי האריזה לא ראו לעשות ככה. אתה לא מבין, אני אומר את זה, למה אני יודע, לא ישמעו לי, אז אני נותן את כל האופציות. אבל הניסים אומר, על הניסים. ועל הניסים, אז זה באמת דבר שהקצות השולחן מסתפק בו. אם התפללת ערבית, אין שום שאלה שאתה לא אומר על הניסים. אתה אומר רק רצה. אם לא התפללת ערבית, יש צדדים לכאן ולכאן. לכן למעשה מציע קצת השולחן לא להגיד. ירד הלילה לא להגיד. ולכן מוריי ורבותיי אני מזהיר. חבל להפסיד לומר על הניסים בברכת המזון. אם אנחנו עושים פורס ומפה ומקדש, אנחנו מפסידים על הניסים בסעודת פורים. אין לנו על הניסים. אז אם אתה אוכל עוד סעודה בבוקר עם לחם, אז יש לך על הניסים, בסדר. אבל אחרת אתה מפסיד. אתה מזכיר אותה רק בתפילה, אתה לא מזכיר אותה בברכת המזון, וזה חבל. יש בזה עניין. האם מותר למבוגרים להתפלל בפורים בשעה שהם מחופשים? מסכות, כובעים, פאות, כל מיני. אז דנו בזה הפוסקים, הם אמרו תלוי איזה תחפושת. אם למשל איזה חבדניק החליט ללבוש טריימל, לא נורא, אלוקים יקבל אותו גם כן. אבל אם אתה לבוש באיזושהי פרווה של איזה דוב, ואתה עומד לי עם זנב מאחורה, זנב של ושתי, ואתה עומד ככה להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, אז אני חושב, לא אני חושב, הפוסקים כתבו שזה לא, לא על זה מדובר. או יש כאלה ששמים כמה קריות בבטן, והם עומדים ככה לפני הקדוש ברוך הוא, עם אף כזה מיוחד, ושערות מוקיון, וזה, והוא מתנדנד, וזה, זה לא... יש אותו? אתה אומר, מצחיק אותו. יש כאלה שמות של חיות, נכון, של חיות אני רואה קשת. כן, אז בוא נאמר, היסוד, הכלל הוא, אם אתה לא מתבייש לעמוד לפני המלך בצורה הזאת, אז זה לפני אדם חשוב. אז זה כאילו יהיה המודל, לפי מה שאנחנו יכולים להתיר. בנוגע לתחפושות, דנו הפוסקים על אלה שמתחפשים איש לאישה ואישה לאיש וכל מיני כאלה. הרמו התיר את זה, הבח אסר את זה, והמשנה ברורה כתב על זה שיש לבטל את המנהג הזה ונהגו להחמיר. אלה שמקילים, יש להם על מה לסמוך, זה הרמו, אבל צריכים לקחת בחשבון שאם רוצים, נגיד, ילד לחפש אותו לילדה, או ילדה לבן וכיוצא בזה, כותב על זה תרומת הדשן, המהר"ם מינץ, סליחה, שזה אפשרי שני לילות ויום. מה זה שני לילות? ליל פורים, הלילה של מוצאי פורים ופורים. אבל זה לא יכול להיות שביום שעושים הצגה בבית הספר, גם זה לא פורים. לא כל יום פורים. אז אי אפשר. אותו דבר, אם אתה רוצה לצאת, כמו שאומרים, שושן פורים. השנה זה לא שייך, ירושלים וזה, אבל אם אתה רוצה ללכת ליום אחר, זה כבר לא. זה שייך רק לפורים עצמו ולא ליום אחר. בנוגע ללבוש בגד של אישה, לא תלבש, איסור שלא ילבש, אז יש אלה שמאדרים ולא רוצים להקל כמו הרמו, אלא מחמירים כמו הבח, והמשנה ברורה, אז צריכים, פאה זה גם לבוש, ואותו דבר כובע, יש נשים ששמות לעצמם כובע וזה, זה לא תקין, גם כובע זה לבוש, גם פאה זה לבוש, אלא אם כן זה כובע מצ'וקמה כזה, שאף בן אדם לא יוצא ללבוש אותו, או פאה כל כך, כמו שאומרים, ישנה וקרועה וזה, שאף אישה לא תרצה ללבוש אותה, זה כבר לא בגדר של לבוש אישה, ואת זה יהיה אפשר ללבוש. נשאלתי מאיזה ילד, שהוא היה לו תחרות של תחפושות, והוא רצה להיות משהו מיוחד. אז בהתחלה חשבתי שיגיד שהוא רוצה להתחפש לחמורו של משיח או משהו כזה, הוא אומר לי שהוא רוצה להתחפש למלאך. אז שואל אם זה אפשרי, שאלתי אותו מתי לאחרונה הוא ראה אחד כזה, שהוא מנסה לחכות אותו, אבל איך אומרים, הוא הסתכל במקראות והוא רצה. אז באמת בשולחן ערוך ביורי דייה בסימן קמ"א, בסעיף ד' כתוב שאסור לעשות צורות של מלאכים שרפים, מלאכי השרת וכיוצא בזה, לעשות להם כנפיים, שש כנפיים לאחד.
לכאורה, אם הוא יהיה מלאך עם שני כנפיים, אנחנו נעביר אותו. בנוגע לתחפושות, הרי בי תמיד מזכיר שאיך אומרים, לחנך את הילדים, שיתחפשו לדברים טובים. אפשר להתחפש לערכים חיוביים ובונים וטובים. כן, אז מה אני אגיד לך? ילד אחד שאל אותי אם יכול להתחפש לערפאת או לבן לאדן. אז איך אומרים, גויים רשעים באמת. תשחררו אותם, כאילו. לא צריך לזכור אותם בכלל. מה? לא צריך לזכור אותם בכלל. כן, כן, כן. אז איזה צדיקים, מרדכי, יש מספיק. מרדכי, מה השאלה בכלל? כן. אחד אחר שאל אם יכול להתחפש לכומר. זה בעייתי. כומר, נאמר על זה, לא ישמע על פיך, צריך להתרחק מהדברים האלה עד כמה שאפשר. אז לכן, איך אומרים, אנחנו תמיד מחנכים את הילדים שלנו לא לחפש להיות אמן וחבריו וגונדה דילי, אלא להיות מרדכי וגונדה דילי. אם יש איזה שהם שאלות, אז זה הזמן, כן? אבל לגבי קריאת מגילה, עכשיו עם כל הסיפורים של בידודים וכל מיני זה. קריאת מגילה בזום זה דבר שהוא בלתי אפשרי. קריאת מגילה, קריאת מגילה בטלפון גם כן לא אפשרית. אפשר לעמוד מבחוץ והבן אדם ישמע את קריאת המגילה בחדר עם ניילון, עם או מחצי דלת סגורה ופתוחה, כן. בוא נגיד ואין קורא, איך בכל זאת כיף לקרוא את זה? אפשרי. המלצתי ואני ממליץ גם עכשיו. יש באינטרנט להורדה קריאות מגילה. אתה יכול לשים לך באוזנייה, מי שלא יודע את הטעמים, לשים לו באוזנייה את הקריאת מגילה הזאת, לקרוא לפי מה שהוא רואה, כי הוא לא רוצה להתבלבל במשמעות המילים. שמו, וככה הוא יצא ידי חובה, וזה דבר שהוא תקין. הוא קורא ממגילה, ולא ממגילה של נייר, אלא ממגילה של קלף. כן. ובאופן הזה הוא יכול לצאת את דחובה לבד. נשים, אין קריאת מגילה, כאילו, שמעתי שיש דעה כזאת שנשים קוראות לנשים. מעיקר הדין, נשים קוראות לנשים. זה מעיקר הדין. השער הציון, במשנה ברורה, וגם הבן איש חי, שניהם כתבו שהמנהג היה לא כך. על עיקר הדין, יש כל מיני יישובים וכל מיני כאלה, בעיקר של נשים פמיניסטיות ומעלה, שהן דואגות במיוחד שתהיה קריאת נשים כזאת, שאישה תקרא, כדי שהן יוכלו לבטות את עצמה. אז מעיקר הדין אני לא יכול להגיד שזה לא, אבל כמו שאמרתי, המשנה ברורה והבן איש חי, שניהם אומרים שזה לא... אבל רק לנשים, הם לא יכולים לרצות. לא, כן, זה רק לנשים. ואני הייתי אומר שחשוב כן לדעת את עיקר הדין, למשל, למקרה שאתה העלית, כאשר האישה נמצאת לבד, היא יכולה להשיג מגילה כשרה, אבל אין לה מי שיקרא לה, אז היא יכולה לקרוא. אותו דבר, היה לי מקרה כזה לפני כמה שנים, של אדם ששכב באיזה בית רפואה נידח בחוץ לארץ, והיה להם מגילה כשרה, ורק אשתו אמו. והוא חולה, מסכן, לא יכול לקום מהמיטה, לא יכול לקרוא בטח שלא. אז אני הוריתי שהיא תקרא את המגילה, והיא ככה, היא תוציא אותו ידי חובה. אז זה בשעת הדחה כמובן, אבל זה לא... אישה יכולה להוציא מעלה בקריאת מגילה? לא רק אישה אחרת? כן, בשעת הדחה, כן. אישה יכולה גם להוציא גבר? כן, לא עושים את זה מפני שזה לא צנוע, לא עושים את זה מפני שזה לא תבוא מהרה למי שאשתו צריכה להוציא אותו ידי חובה, אבל אדם שנמצא במצב של אונס... אוזנייה אחת, לא שתי אוזניות, אוזנייה אחת. יש מקומות כאלה שנידחים, שהם נתקעו. לא, לא, זה לגמרי אפשרי. אתה היום, עם כל המכשירים של היום, אתה יכול אפילו להאט את הקריאה שלו, שזה לא ירוץ לך מהר. ואז אתה בנחת, קורא. אז צריך אוזניה אחת, תשימי, זה... תראה, אם אתה שם את זה בשקט ואתה מקשיב ועוצר, אתה יכול לעשות את זה ככה לאט לאט, אבל ככה זה הכי נוח. בפרט אם אתה עומד בקהל. רבותיי, אני ראיתי אחד כזה שעושה את זה בבית כנסת ברבים. זה מותר. מותר? מותר? כן. הרב, אני גם אהבתי אותם. מה לאכול?
מה לאכול? יש בסעודת פורים עניין לאכול דגים, יש עניין לאכול בשר, יש אפילו עניין לבשר בקר, עניין. שימו לב, כל המילים שאמרתי עניינים. מבחינת ההלכה, לא, יש עניין ליטול ידיים. יש עניין גם ליטול ידיים? יש עניין ליטול ידיים. זרעונים. זה לאו דווקא בסעודה, אבל בכלל ביום הפורים. אבל שום דבר פה הוא לא בגדר של חובה. אם אתה יכול, תבוא עליך ברכה. זה נחמד, למה לא? מה שאומר, דיבר לפני הרחלה אבקת. מה לגבי חלב נוכרי שבן אדם מקבל משלוח מנות? מה עושה איתו? לא למסור הלאה. על זה אין לי... שפוך אותו. כן. אין איסור של בל תשחית בדבר שהוא לא מתאים לך מבחינת הזה שלך. זה לא... אין איסור בל תשחית. לכן אם בן אדם יבוא ויגיד לי, אני זורק את הממתקים של אבקת חלב נוכרי, אני לא אגיד לו כלום. זאת אומרת, זה לא יהיה, איך אומרים, איסור מוחלט, בטח שלא, לכל הדעות בטח שלא. יהיה לו על מה לסמוך, כן. אם זה עכשיו שהוא לא אוכל, אבל לא אוכל, אני אוכל. אז הזכרתי את זה קודם, שהכשר שהוא לא אוכל, שייתן לאלה שאוכלים את ההכשר הזה, כן. אין שמגיעים המתקים שלו, כתוב, אני חושב שמצטרך למה אני אעשה איתם. הנה, זה דיברנו, אתה יכול למסור לאלה שזה. שתי ברכות, או ש... מעניין, אני מדפדף בראשונים, באחרונים, כבר עברתי בחיים שלי מאות ספרים על פורים. מעולם לא ראיתי אפילו פוסק אחד שאומר שצריך שתי ברכות. מעולם לא. זה דבר שאמא דבר, כאילו, אמא דבר ככה אומר, שצריך במשלוח מנות שתי ברכות. זה בשביל הידור מצווה אולי, זה נחמד, אבל לא יכול להגיד שזה... יכול להיות בקבוק יין. בקבוק יין? זה אחד, כאילו זה... לא, זה צריך עוד משהו. אני לא יכול לתת לך בקבוק יין ולא לתת משהו אחר ולא לתת... לא, לא, לא. לכל אדם שני דברים. שני דברים. כן. עכשיו... קופסת שימורים. קופסת שימורים זה בסדר גמור. כן, זה נהדר. זה נהדר, זה אוכל. מצוין. לא, זה מצוין. רק מה? האוכל צריך להיות כשיר לאכילה. אם אתה נותן אוכל כזה שצריכים עוד, אני יודע, תפוח אדמה ודלת, אני לא יודע, כל מיני דברים שאתה צריך עוד להכין, אז זה בעייתי, כן. כן, זה בעייתי. קופסאות שימורים, זה קשר לאכילה. כן, קופסאות שימורים זה קשר לאכילה. טוב, מוריי ורבותיי, שיהיה שמחה של פורים, כמו שצריך, עד אלו ידע, ותוציאו ידי חובה גם את הירושלמים, הם חושבים שהם הרוויחו. הם לא הרוויחו, פורים המשולש זה פורים כזה שהם אין להם נשתער נשתעין, הם לא בשלמות, למה? מכיוון שהם בעצם לא עושים שום דבר ביום הפורים עצמו, מהמצוות הם לא עושים. ביום הפורים האמיתי שלהם הם לא עושים. אז אנחנו צריכים להשלים אותם. אז השמחה אצלנו ביום שישי, בקצרה, צריכה להיות בכפל כפליים. גם ביום שבת, נכון. גם ביום שבת, כן. טוב, נעשה חידה אחת לפני שאנחנו מסיימים. מתנות לאביונים. למה דווקא בפורים? מתנות לאביונים, להראות שאנחנו מאוחדים, זו התשובה הפשוטה. אבל אחד הפירושים הנוספים זה לתת כסף לעילוי נשמת משה רבינו. אלשיך כותב את זה, כן, לעילוי נשמת משה רבינו, ככה הם ככה. תראה, לעילוי אין סוף, לעליות הרוחניות אין סוף. אז למה? כי מרדכי היהודי היה גלגול של משה רבינו, ככה כתוב בקבלה. והוא כותב ככה, מרדכי תיקן להם לישראל שיתנו בפורים מתנות לאביונים, דאית במדרש שאליהו הנביא בא אצל משה רבינו וסיפר לו על גזירת המן. הוא ביקש ממנו שיתפלל הקדוש ברוך הוא לבטל הגזירה. ומשה אמר, אם יש איזה צדיק בעולם שישתתף עמו בתפילה, ואמר לו אליהו, יש צדיק אחד ומרדכי שמו. ואמר משה לאליהו שיאמר למרדכי להתפלל, ובאותה עת שמרדכי התפלל, גם הוא התפלל. ועל ידי תפילת שניהם הייתה הגאולה. ועל כן תיקן מרדכי בכל שנה בפורים
ייתנו צדקה ומתנות לאביונים עבור נשמת משה. כן. זה על שך, על שך. כן. אז איך אומרים? יש דברים חדשים גם כן. מה עושים בליל פורים? לומדים. כי כתוב שמי שלומד בין מגילה ראשונה למגילה השנייה, אז יש לו, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. בנוסף לזה, צריך לעשות מה שכתוב בהלכה, לעשות סעודה קצת. בליל פורים עושים קצת סעודה. קצת סעודה ולומדים? כן.